שלום לכם, השבוע בזוג אופרת, משה כחלון ועשרת המנדטים הווירטואליים שלו עושים את דרכם חזרה אל הפוליטיקה. היעד המרכזי למתקפות הוא דווקא הליכוד, ולמי אכפת מה היה בעבר הרחוק לפני שנה. אני הולך להצביע מחל, כי זו המפלגה היחידה שבראשה עומד אדם שיכול לתת לנו מענה באמת לכל הבעיות הגדולות. בעיות קטנות כל אחד יכול לפתור. הציבור מתבקש לסייע לשרה בממשלה שמחפשת כעת אחר אג'נדה חלופית שתצדיק את אחיזתה בכיסא ובשררה. ציפי לבני, היום דוברת נלהבת של ראש הממשלה, גילתה בעבר הרבה פחות סבלנות לתמרוניו המדיניים של נתניהו. מי שרוצה לשרוד יחד איתך בממשלה, מפרש כל משפט שלך באופן שיאפשר לו לשבת בכיסא ולהרגיש בנוח. אז האם בקרוב יהיה לישראל ראש ממשלה דובר רוסית, שהוא לא אריאל שרון, לוי אשכול או כל היתר? קצת קשה להאמין שזה יקרה, כשישראל ביתנו נחתכת בסקרים לחמישה מנדטים, זה לא בדיוק סיבה טובה עבור ליברמן למהר ולפרק את העסק עם הליכוד. It's impossible to go back, as I mentioned, to the package deal and to release the terrorists and to really to clarify our position. We will prefer new elections, but not a package deal. וחבר הקבינט והשר הבכיר נפתלי בנט ממשיך בעיסוק המרכזי בחייו, גריפת לייקים בפייסבוק באמצעות סרטונים משונים. תנסה את זה. וואלה, תודה אחי. Clarify our position. We will prefer new elections, but not a package deal. ויגדור ליברמן, רוצה בחירות? נלך לבחירות. זה הפתרון האמיתי למבוי הסתום שהבאת אתה וחבריך בראשותו של בנימין נתניהו את מדינת ישראל אליו. שאף אחד לא יפחיד אותנו בבחירות. אנחנו התנועה, אלה שהובלנו לתהליך חשוב שחיזק את מעמדה של מדינת ישראל, ועל כך אנחנו מתכוונים להמשיך ולהילחם. והפוזיציה הפוליטית פחות חשובה. במיוחד אחוז החסימה החדש פחות חשוב. תראה, באמת, במפגן מדהים של ראייה למרחוק הצביעו חברי התנועה בעד הצעד שבכל מקרה יכול לקרות, ישליך את רובה מחוץ לכנסת הבאה. העלאת אחוז החסימה לשלושה אחוזים ורבע. תשמע, אמיר פרץ, באמת, התוכנית הזאת תעמוד הרבה בסימן ארכיון ולא לפני כל כך מזמן, אבל אמיר פרץ זה אותו אמיר פרץ שאמר שהוא לא מוכן לשבת עם ליברמן בממשלה אחת. אנחנו התנועה, אל תפחידו אותנו מבחירות, כי תראו כבר מה עשינו עד כה. הוא באמת אומר את זה. באמת, אם היה אפשר שדור עוד פעם את הקטע הזה, אנחנו לא פוחדים מבחירות, כי תראו כבר מה עשינו. טוב, אז זה אמיר פרץ. תשמע, ברור שלא יהיו בחירות בשבוע הקרוב, וגם לא בעוד שבועיים. אבל בחורף הבא, בחורף 2014-2015. אני כן גורס אבל שיש חשיבות למועד האמורפי הזה במהלך הקדנציה, שבו שד הבחירות יוצא מהבקבוק. בדרך כלל זה קורה בין שנה, שנה וחצי, ולא תמיד, בדרך כלל זה לא מעיד על כך שהבחירות בפתח. אבל אתה זוכר את אותו יום, כי השבוע קצת הזכיר את זה עם כחלון וכולי, והצהרת הבחירות, שפתאום היה איזה, אתה יודע, מין ניחוח, אודור קלוש של בחירות באוויר. אתה זוכר שב-2012 היה את לפיד שרץ, ופתאום נועם שליט, הטלנט, הגיע למפלגת העבודה. היום, השבוע היה שבוע כזה. ומי לנו טוב מלסכם את עליבותה של מפלגת ההמונים, התנועה, מאשר איתן כבל. מה הם אומרים למען השם? מה? אני אוותר לך במטר, אתה תוותר לי. מה ציפי כל הזמן? מה הם מדברים? אוקיי, הם קמים, מגיעים לחדר, אומרים בוקר טוב, צהריים טובים, ערב טוב, ובעיקר כשזה מדובר בפגישות דחופות. אולי הכיבוד טוב. יכול להיות? מה אוכלים? כאילו, וואו, יפה, מה בישלתם אתמול? פסח אצלכם, ניקית את הבית, לא ניקית את הבית? יש לך עוזרת? אין לך עוזרת? זאת אומרת, מה כבר 8 חודשים יכולים לשבת בתוך אותו חדר? הדבר הכי מדהים זה שליבני התראיינה בפגושת העיתונות בשבת האחרונה. ולא במטה. ואמרה שלא, אנחנו באמת אנשים גדולים, אנחנו לא מתעסקים בקטנות האלה. ואמרה שבאמת להבא צריך שבמסע ומתן יהיו יותר מפגשים בין ישראלים לפלסטינים. זאת אומרת, באמת, 9 חודשים לקח לה להבין את העניין הזה. למישהו שלקח יותר זמן להבין זה חבר הכנסת אבישי ברוורמן, שלום לך. שלום וברכה. האם אתה יכול להצהיר? כן, האם אתה יכול להצהיר כאן בגלוי שכחבר מפלגת העבודה, דלתכם סגורה בפני אמיר פרץ ומצלע אם הם לא עוזבים עכשיו את הממשלה? תראה, אני קודם כל לא יכול להצהיר, אני לא ראש המפלגה. אבל אם זה היה תלוי בך. שמעתי כרגע שיש תנועה כבירה, אבל התנועה הזאת, אם תצטרף למערך
של מרכז שמאל, אהלן וסהלן. ואולי אתה לא יכול להגיד את זה, כי כזכור, גם אתה ישבת בממשלת נתניהו עד שממש גורשת במקלות משם. רק לשביל הגילוי הנאות, אני דווקא שמתי את האולטימטום לברק, אבל אני מקבל מה שאתה אומר, לא גורשת במקלות. אבל זה נקרא האולטימטום. בסופו של דבר, פרשת הממשלה ביום שבו ברק עשה לכם את התרגיל. בהחלט, עשה את התרגיל, ואז היה ברור שאין תקומה. אבל הוא פרש, כי אנחנו שמו את החמש... זאת אומרת, אני שואל את השאלה, אז דווקא אם אתה ובוז'י הרצוג, ולצורך העניין פואד בן אליעזר, יכולים לבוא בטענות לציפי לבני ולאמיר פרץ על הישארותם בקואליציה. תראה, אני עוד פעם, מה שהיה בעבר, אני חושב שמפלגת עבודה עשתה טעות, אני מסתכל היסטורית, אני הייתי חלק ממנה, אני העדפתי ללכת באופוזיציה, אבל כמובן הייתה החלטה. אני חושב שכולם היו שרים מצוינים, אבל... לא התקדמה בתהליך השלום, כשהבנו את זה, היה מאוחר מדי. אז תסביר לנו את התהליך ההיסטורי, באמת אני שואל, בחמש שנים האחרונות, שבו נתניהו כל פעם יש לו משטפים מהמרכז שמאל. מה זה ההיסטורי? מה זה נתניהו? גם אריאל שרון היו לו כל פעם משטפים מהשמאל. למה זה לא קורה הפוך אף פעם? אתם צודקים לחלוטין, אני לא אדבר על הפוך או לא הפוך. אני חושב שהבעיה האמיתית במדינת ישראל היום, שהדרך לא ברורה. יש פה דרך אחת מאוד מאוד ברורה. מדינה שמתקדמת למדינה דו-לאומית, ומדינה שקבוצה קטנה לוקחת את רוב הכלכלה. אני מאמין שזו ההזדמנות, אולי, לא יודע, לא אקרא לזה האחרונה, אבל המרכז שמאל צריך להגיד, או שאנחנו אלטרנטיבה, או שאנחנו בחוץ. מה שהיה היה. אוקיי. טוב, אז אנחנו נחזור אליך ממש מיד. בשלל עניינים. אם כי, אתה יודע, באמת הימים הללו, ימי הפסח, הם הימים בשנה שבו עולה הניחוח של התרגיל המסריח מלפני 24 שנים. וואו, 24 שנים, כן. עכשיו, למה זה... קשור. כינסו את הכנסת בכל המועד פסח, כדי לאשר את סוניה הגיעה. את המינוי של פרס, סוניה המנוחה גם הגיעה. ככה זה שככה, אתה יודע, משחקים בחברי כנסת שנבחרו על אג'נדה אחת והולכים על אג'נדה אחרת. תופעה שכבר עברה מהעולם. ממש. לא יקרה. וכך זה נראה לפני כמה שנים, כשמזרחי מאגודת ישראל שהבריז אז לפרס ברגע האחרון. איפה הוא היה? בלונטון הגולות? כן, בפרדס, ואני באמת, מכל הלב, מודה לרב נחמן שיזם את המפגש המאוד מכובד בשבילי להיות פה בבית הנשיא, ואישית לבקש ממר פרס, מכובדי באמת היקר, שערב כיפור, שימחה לי אם פגעתי בכבודו, ובכבוד משפחתו, אני רוצה להדגיש. הוא לא סולח. הוא לא סולח. מזל של ורדיגר שהוא לא הגיע לשם. מה שמדהים זה שפרס עוד לא ביקש סליחה מהציבור על מה שקרה, אבל... אז תסביר לנו רגע איך זה באמת יכול להיות. כן, אני רוצה להתעכב על הנקודה הזאת. כמו שהיה אז בתרגיל המסריח, רק הפוך. לוקחים קולות מהציבור על אג'נדה אחת, ומצטרפים לממשלה על אג'נדה אחרת, ונשארים בה גם. חבר הכנסת ברוורמן, השאלה אליך. אליך, אליך, כן. איך זה יכול לקרות, הדבר הזה? תראה, אני כבר אמרתי שהמקום שאנחנו נמצאים פה זה דרך. אפשר ללכת עם החרדים, אפשר ללכת עם כל אחד. מי שימנע מדינה דו-לאומית וילך ברצינות, לא תהליך שלא מגיע לשום מגדר, ידבר בצורה ברורה, ישנה מדיניות כלכלית חברתית, איתו צריך להקים את הממשלה הבאה. כן, כן, אבל תראה, בסופו של דבר, גם אם מחר בבוקר תוקם קואליציה חלופית שהרצוג מפנטז עליה וכמובן לא תקרא, אם יהיו בחירות ותהיה קואליציה עם כחלון ודרי ואתם, נו, זה גם ממשלה שלא תוכל לקדם שום דבר, זה די ברור לך. הנקודה המרכזית היא כמו שאמרת, אם אי אפשר לקדם שום דבר, אז אין לזה שום משמעות. נכון. אני חושב שהדבר המרכזי, ואני חוזר על זה פעם שלישית, מדינת ישראל, אני מאוד פסימי לגבי תהליך השלום, כי זה תהליך וזה טוב, לא החלטות. בנקודה הזאת זה לא מאוד מפתיע, כן? תראה, אני מסתכל שכרגע, אם לא, את צריך להיות באופוזיציה. אוקיי. אם בסדר, נגיע טוב. לשלטון, המבחן שלנו יהיה לקבל החלטות. תגיד, עכשיו אתה, הרי אתה יודע, אנחנו מתקרבים לבחירות לנשיאות, אפשר לשאול, כן? אתה הולך להצביע לפועד? תראה, כל מפלגת העבודה, סיעת העבודה, תומכת בפועד, הוא הנציג שלנו, ואנחנו תומכים בו. אתה תצביע פועד. אנחנו תומכים בפועד, סיעת העבודה. לא, אתה, אבישי ברוורמן. כן, אני אומר, אני כנציג מפלגת העבודה, תומך בפועד. ותצביע פועד בבחירות. כן.
אוקיי, כי אתה יודע, יש רינונים שחמישה... אנחנו נצביע, מסיעת העבודה תצביע בעבור נציג מפלגת העבודה. למפלגת העבודה יש לה אך ורק נציג אחד, הוא פואד בן אליעזר. אוקיי. טוב, הוא לא הנציג של שלי יחימוביץ' דרך אגב. ולדעתי גם לא של מיקי רוזנטל, ואם אני חושבת נכון, גם לא של משה מזרחי. ואולי אפילו לא סתיו שפיר. ומיכל בירן יש גם אפשרות שלו. רבותיי, מאחורי הקלפי כל אחד שיעשה, מפלגת העבודה, כולם הצירו. אוקיי, אוקיי. הבנת? יש כאן סיפוח זו. אולי גם אבי של רבי. לא, אתה שואל אותי לגבי כל מה שעשה בן אדם. מפלגת העבודה הצירה, יש לה מועמד אחד, נקודה. אנחנו חוזרים אליך מיד. טוב, עכשיו בוא נדבר על האיש עשה את הקאמבק שלו, על הגלשן המרשים שנקרא ידיעות אחרונות. כן, בהחלט. ככה ממש גלש אל הכותרות בחזרה. כן, ומשה כחלון מצהיר שם, מה שיפה באמת זה העקביות. תראה, בסופו של דבר האיש, הרי אתה יודע, תמיד תאהב את הליכוד. הוא סלד מכל גילוי של קיצוניות. נכון, נכון. הפייגלים תמיד עשו לו רע. ובעיקר נורא כואב העניין החברתי הזה, אתה יודע, אבל בראש ובראשונה באמת, היונה הצחורה משה כחלון. יש מחוץ לגושים בנייה והיא נבנית בקצב מעורר כבוד. להגיד לכם שזה מספיק התשובה, היא לא יש לנו בעיות עם ברק מהטבעות כמו בברוכים וכל מקומות כאלה, שזה מטופל ביום יום על ידי חברי הכנסת מהאגף הנכון של הליכוד. יש בנייה ויש בנייה, אני אומר לך בכבוד שמעוררת כבוד. אם אני חושב שאני רוצה, לא יודע, לסייע ליהודה ושומרון, מה אתה רוצה שלח לי מנכ״ל שמאל? אני עכשיו שכל המתאר, תרפר לי. עכשיו, מה הקטע המעניין בכחלון, שאותו כן צריך להזכיר לו אפילו ביתר נחישות מהקטעים הללו, זה שאחרי שכבר הוא החליט שהוא לא מתמודד בבחירות, והקרע בינו לבין נתניהו נקרע, ובליבו הוא החליט שנתניהו לא האיש שלו והוא לא בשל, אחרי זה בגלל לחצים שהופעלו עליו וכל מיני שיקולים אחרים, הוא בא והתייצב לימינו של נתניהו ולא האמין למילה אחת שהוא בעצמו אומר. אחרי שבידיעות אחרונות הוא אמר לי בשיחות סגורות כמובן. בשיחות סגורות, כן. כנראה מישהו שם האזנה, הליכוד הולך להפסיד את הבחירות. אז הנה, כך נראה משה כחלון כשהוא לא לגמרי מאמין למה שהוא אומר. משה, אתה נולדת בליכוד, אתה נשאר בליכוד, אתה תמיד תהיה בליכוד, ואתה תעזור לליכוד לנצח בבחירות הקרובות. זו ממשלה הכי חברתית שאני מכיר, לפחות בעשר שנים שאני פה, ואין לי ספק שגם עוד ממשלות קודמות לא הצליחו לעשות את זה. אני הולך להצביע מחל, כי זו המפלגה היחידה שבראשה עומד אדם, שיכול לתת לנו מענה באמת לכל הבעיות הגדולות. בעיות קטנות כל אחד יכול לפתור. טוב, אתה רוצה להתייחס על כחלון לפני שנמשיך הלאה? אז חבר הכנסת ברוון, כשאנחנו ככה פונים אליך, אתה לא רואה אותנו ישירות, כי אתה תקוע בפלזמה, אבל אנחנו מדברים אליך. כן, אני מקדם בברכה את משה כחלון, קיימתי אותו ביחד. אני חושב שלדרך למאבק הכלכלי-חברתי, שישראל בנתה כלכלת אקזיט של קבוצה קטנה, ולא בונה צמיחה בת כמה לאוכלוסייה, הוא פרטנר לדרך הזאת, ולכן אני חושב שהוא, אם הוא יצטרף, ואני רואה שהוא מצטרף, הוא יחזק את הכוח, של אותה קבוצה שרוצה לשנות. יוריד את העבודה ל-14 מנדטים, כמו שהיה בסקר ערוץ 10 השבוע. לא, אתם יודעים יותר טוב ממני, אתם הפרשנים הפוליטיים הכי מוצלחים, שהסקר של היום הוא לסקר של מחר. לי מה שחשוב, שיהיה פה רוב לדרך. כן, כן, בסדר, אבל בואו נדבר על מפלגת העבודה השנייה. כן. ארבעה או חמישה חודשים מאז שהרצוג נבחר, אתה תמכת ביחימוביץ'. כן. לא כרגע נראית איזושהי תנועת המונים לכיוונה של מפלגת העבודה. כן, אני חושב שמפלגת העבודה עכשיו, בוז'י הרצוג חיבר יפה את המפלגה, אני תמכתי בשלי כי חשבתי שלא צריך להחליף כל דקה והביא הצעירים, נתתי לו את הגיבוי, אבל אני איש של דרך. מפלגת העבודה עכשיו בונה את הדרך, אני מאמין שהיא יכולה להגיע ליותר מנדטים, אבל היא צריכה עוד פרטנרים. אני חושב שכחלון בהחלט בעתיד יכול להיות פרטנר. חבר הכנסת איתן כבל יזם חוק שאומר שישראל היום לא יוכל להיות מופץ בחינם. איך אתה מתכוון להצביע? כי יושב ראש ועדת הכלכלה גם. רבותיי, אני לקרב בין העיתונים לא אכנס כרגע. לא, אתה צריך להצביע בכנסת, בעד, נגד. אתה יודע מה, עוד פעם, אני חלק מהדברים האלה לא אוהב אותם כרגע. אני מסתכל על דרך יותר ברורה. קרב העיתונים, אני אשאיר אותו עכשיו מחוץ לתוכנית המקסימה. לא, אבל מה העמדה שלך? אני אומר כבר, את קרב העיתונים אני אוציא מחוץ למשחק של נדב ועמית שהם פרשנים. אבל לא סגרת עם מוזס ושלדון, מה קורה? אני אמרתי, חוזר עוד פעם, אני לא איש של עיתון,
ואף אחד לא מריץ אותי, אני איש של דרך. אבל אני יכול להניח בסביבות, אם אני מבין מה אתה אומר, שאתה לא כל אוהב את כל הדברים, שאתה לא קרוע על החוק הזה, זה מה שאתה אומר. אני לא קרוע על החוק הזה. ולכן אתה להערכתך הוא יעבור, אתה יושב ראש ועדת הכלכלה, אתה הוועדה שתדון בחוק אם הוא יעבור. תראה, אני קודם כל, אני בפרשנות הפוליטית, אין עדיפים מכם. אתם מניחים בטח שיהיה לזה רוב, אבל אני לא אתן לעצמי להיכנס לקרב הזה של גוג ומגוג בין ישראל היום וידיעות אחרונות. אוקיי, חבר הכנסת פרופסור אבישי ברוורמן, תודה רבה. תודה רבה, חג שמח. אני מודה לכם. האם בקרוב יהיה ראש ממשלה דובר רוסית בישראל? תראה, אין שום ספק שאם נתניהו ייקח שיעורים פרטיים, זה בהחלט אפשרות שאי אפשר לראות אותם. נכון, לצורך העניין. כמו השאלה אם יהיה ראש ממשלה שדובר איטלקית, אם נתניהו ייקח שיעורים באיטלקית, אז יכול להיות שגם זה יקרה. למרות שצריך להזכיר באמת למר ליברמן שני דברים. א', שכמו שאמרנו בפתיח, שרון, לוי אשכול ואפילו גולדה לדעתי מבית, היו ראש הממשלה בישראל שדברו רוסית, וב', עושה רושם שהוא וראשות הממשלה, זה לא בהכרח עומד לקרות, עומד לקרות בקרוב. הדבר כן? הכי מדהים כשאתה רואה את ליברמן, זה חרדת הקודש שבה מתייחסים לכל תו ותג שיוצא מפיו. לנתניהו כבר לא מתייחסים ככה, כן. וגם לא לפרס, אבל ליברמן אתה מנסה לנתח, ותמיד יש איזה מין מבנה תחבירי למשפטים של ליברמן, שתמיד נשאר איזה מין, איך אומר, אריאל סדק שדרכו יכולה להתגלות. ההפך, אני אומר, המשפטים של ליברמן זה כמו הצופן התנכי, אתה יכול לגלות בהם כל מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה. כל מה שאפשר. ולכן, בסופו של דבר, אני אומר, זה לפחות שקפתי האישית, אולי מייאוש, לא צריך לייחס לזה כזאת חשיבות גדולה, לא ליומי בבחירות. אני אגיד לך למה כן צריך לייחס חשיבות, למילה של ציפי לבני. נכון. כי מילה זה מילה, וכאשר ציפי לבני יוצאת נגד ראש הממשלה ומשתפי הפעולה שלו, היא מתכוונת לכל מילה. מי שרוצה לשרוד יחד איתך בממשלה, מפרש כל משפט שלך באופן שיאפשר לו לשבת בכיסא ולהרגיש בנוח. כי אתה תמשיך לשמור על עמימות, כי אתה יודע שעם האמת הזאת, או שאתה לא יכול ליישם אותה, או שאתה לא יכול להחזיק בקואליציה הזאת שלך. תגיד לי, אז אתה רומז שיכול להיות... אני יודע שזה נשמע מוזר, שגם בוז'י הרצוג עוד יכול למצוא את עצמו בממשלת נתניהו? לא, אני לא חושב שיכול להיות שבוז'י הרצוג פואד? יכול למצוא את עצמו בממשלת נתניהו. פואד יכול למצוא את עצמו תמיד. בכל ממשלה לבוז'י, אתה לא רואה את זה אחרי הבחירות הבאות נניח? אני לא יודע לגבי הבחירות הבאות. בקדנציה הזאת לא נראה לי שתהיה קואליציה אחרת. והשאלה שלי, האם ציפי לבני תמשיך לשבת בממשלה הזאת? מה אתה חושב? יש לי תחושה עמומה שלפחות בתקופה הקרובה כן, אבל בסייג אחד. תראה, היא לא אהוד ברק. אני לא חושב שיש לה את... את הזאת המצח. כן, את הזאת המצח להישאר עד הסוף אמר. הלחץ בסופו של דבר יכריע אותה, ואני אגיד לך עוד דבר. אני ממליץ להסתכל לא רק על ציפי לבני, אלא גם על יאיר לפיד. והסיבה היא כדלהלן. תקציב 2015 הולך להיות תקציב לא קל. ומאוד יכול להיות שבמושב החורף, כנס החורף הקרוב, יגיע יאיר לפיד למסקנה שאם הולכים לקצץ מיליארדים, אולי כדאי לו לפרוש על הנושא המדיני. כן, ולכן הנושא המדיני, כך, כן. תמיד אומרים שהממשלות לא מתפרקות, זה נכון, אבל אם יש תנאים לפירוק מוקדם של הכנסת, של הקואליציה, זה אבל, דווקא בכנסת אבל הזאת. אבל אותי מדהים שכבר מדברים על פירוק, כאשר מדובר בשותפות שהתחילה בכאלה רגעים מחממי אלמה. המחויבות לתהליך המדיני והאמון שנתנו בנו, שנלחם על כך, הובילו לשותפות הזאת שהיום אתם רואים כאן, של ראש הממשלה ושלי, שותפות שהבשילה לאחר שקיימנו בינינו שיחות ולאחר שניתנו בידי גם הסמכויות המתאימות להיות בתפקיד הנושאת ונותנת בשם מדינת ישראל במטרה להגיע לסיום הסכסוך עם הפלסטינים על בסיס שתי מדינות לאום. אני יודעת שכשנוטעים תקווה שהיא גדולה מדי והיא מתנפצת זה נורא. אבל אני חושבת שמגיע לנו עכשיו קצת ככה, לצאת מהציניות ולהגיד אולי יש כאן סיכוי, זה שווה את זה. צא מהציניות, יש סיכוי. איך זה נגמר דרך אגב? זה נגמר בהסכם מדיני? לא, בסביבות 9 באפריל, נשארו 20 יום להסכם הקבע, אתה שריינת את כרטיסי חלה. לא, זאת אומרת, היא דיברה שם במסע ומתן עם נתניהו, כשהיא שמה הודיעה על ההסכם הקואליציוני, שניתנה לה הסמכות והמעמד לנהל את המסע ומתן, נכון? אתה יודע ש... אז היא בטח מנהלת את המסע ומתן, לא? מה שיפה זה שלא דולף כלום מחדרי המסע ומתן. אבל תדע לך שבאמת אני מצטער על רגעים שאין האזנות סתר או הקלטות ששולה זקן לא נמצאת בחדר המסע ומתן בפגישה של 9 שעות של צרחות בין ציפי לבני לסייב בריקת. זה נראה לי חיזיון. אני הייתי רוצה לראות את זה. אני חושב שזה יכול להיות צורמני כמו הקטעים הבאים, נגיד. היו כאלה ששאלו אם אני חוזרת להילחם.
ולפני 10 ימים הודעתי שבאתי להילחם. מדינת ישראל זקוקה למה שבאנו להילחם עבורו. אנחנו באנו כי הרגשנו את הייאוש. אנחנו לא מפחדים להילחם עבור הדברים שאנחנו מאמינים בהם, כי עד שהקמנו את התנועה לא היה מי שילחם עבורם. הם אלה שבשביל העתיד שלהם באנו להילחם כאן ועכשיו. אנחנו עזבנו את הבית שלנו ואת העבודה שלנו ואת המקצועות שלנו, ובאנו להילחם גם על זה. אנחנו נכנסים לעידן חדש, עידן שבו אנחנו נצטרך לנהל את הסכסוך. אף אחד לא רוצה שלום יותר ממני. אני השתתפתי בכל מערכות ישראל מאז 1990, לאף אחד אין מונופול על השלום. כל מערכות ישראל מאז 1990. מה, הוא היה בחלוקת ירחות מגן במלחמת המפרץ? דבר מדהים. אפילו היה במבצע דין וחשבון, הוא תפס שם קו בסוג'וד. תשמע, זה נפתלי בנט. כל מערכות ישראל, אגב, אני רוצה להגיד לך עוד משהו. גם אני, כמי שהשתתף בכל מערכות ישראל מאז 1990, אני גם, אני הייתי בצבא במלחמת המפרץ השנייה. אני בכל מערכות ישראל בין 98 ל-2001, מהתפקיד המשדר. באמת, עשיתי את הכל. עכשיו אני רוצה להגיד לך שנפתלי בנט, אני באמת מעריך את זה שהוא התפנה לדבר על המשא ומתן המדיני, כי אנחנו יודעים שהאיש עסוק, יש מלא יוטיוב, יש מלא סרטונים, מלא סטטוסים בפייסבוק, באמת. וידיו מלאות עבודה. נכון. עכשיו יש פרויקט חדש. יש לך עסק עם בנט. בוא נראה. ונעשה את זה. וואלה, תודה אחי. מצמיד אותו פה. אתה לבד במיזם או יש לך מישהו? כשהתחלנו בעצם מצאתי צוות, היה צריך מצב, שזה עיצוב כחול לבן. אגב, דרך אגב חבר'ה, תמיד מיזם, תנסו לא לעשות את זה לבד. לפחות עוד אחד, עוד שניים, שלושה זה הכי טוב. כמה אתם ביזמים? אז אנחנו 4. 4 זה גם טוב, החברה שלי גם היה 4. איזה בידור, איזה נחמד, איזה נעים. אני רוצה להגיד לך משהו. ללכת על רוטשילד ולעשות סרטים. סתם, אתה יודע, בערכה. בסקרים הרי עוד לא רואים את זה, אבל זה ייגמר בבכי, זה ימשיך ככה. זה אין שום ספק בכלל בעניין הזה. זה ייגמר בבכי, הרי בסופו של דבר, בעוד 3 שנים... תראה, למה, למה? בדוח מבקר המדינה זה בדרך כלל נגמר בכנס מזערי, כן? כנס סמלי. כן, כנס סמלי, אלים 9 מיליון מההוצאות שלו. מה קורה לכל מפלגה? קורה, מה? 50% מההוצאות? לא, 50% מההוצאות. אתה לא מעלים 50% מההכנסות, איך? קורה לי לפעמים, וזה תמיד נגמר בכנס סמלי, כן? נכון, נכון. אז עכשיו באמת, כאשר, אתה אומר, נגמר רע. אז הנה, כאשר הוא מעביר 9 מיליון למקורות עלומים, זה לא נגמר רע. למה שכאן זה ייגמר רע? לא, זה ייגמר רע מהסיבה הפשוטה הבאה. אם יש דבר אחד שהבוחרים בישראל אוהבים כרגע, זה להתאכזב. עכשיו, חייבים להגיד, כשהושבעה הממשלה הזאת, היא לא הוקמה על איראן ולא על התהליך המדיני, כמו שאמרה ציפי לבני, ביושר... אלא על יוקר המחיה. ביושר הקיצוני המאפיין אותה זה מספר דקות, היא הוקמה על שני דברים, על יוקר הדיור ועל יוקר האמזון. יוקר המחיה. עכשיו, יאיר לפיד אחראי על יוקר הדיור, בנט אחראי על יוקר המחיה, ויחד עם אורי אריאל. עכשיו, המפלגה הזאת שאחראית על הדיור ועל המזון, אם היא לא תביא להוזלה משמעותית, היא תקבל, היא תחטוף בקלפי. וכל הסרטונים, וכל ההצעות על ארץ ישראל והבנייה לא יעזרו. אגב, נזכרתי השבוע, באמת, ברגע שבו אורי אריאל, באותו רגע קסום, שבו הוא שחרר את ההודעה על 700 יחידות דיור בגילו, נזכרתי באמת בברית הזאת בין יאיר לפיד לנפתלי בנט, כן. אותה ברית שבלעדי אורי אריאל יכול היה רק לחלום אגב, על משרד הבינוי והשיכון. אני, כן? אני אז האם יאיר לפיד שמח לא, שהוא מינה את אורי אריאל לשר הבינוי והשיכון? בזה יש לי מחלוק איתך, אני חושב שאלמלא הברית הזאת, אורי אריאל בטוח היה בממשלה, אבל לפיד אולי יו"ר... בחיים לא היה שר הבינוי והשיכון. להפך, היה יותר... לא משנה, בנט היה שר אוצר. אבל, אם כבר דיברנו על המדיני, אי אפשר להתעלם מהפוף של ג'ון קרי, שהוא, תשמע, אני קורא אותו לפחות ככה, בתור ניסיון לפרק את הקואליציה הזאת. ואני רוצה להציע לך פרשנות. כשג'ון קרי אומר, פוף, אורי אריאל העלים את התהליך המדיני, הוא בעצם אומר לבוחרי לבני ולפיד, חברים, הם יושבים סתם בממשלה, תלחצו עליהם לעזוב כמה שיותר מהר. אני זוכר את הימים שבהם נתניהו היה אומר לבוחרי רומני, לכו לקלפיות, באימא שלכם, לכו לקלפיות. ארתור אמר שרומני מנצח. כן, בדיוק. אז זה באמת יכול להיות שהדברים הללו... אגב, מכל הדברים שאני אוהב באמת שקורים, זה הסקרים שהודלפו מישראל ביתנו על ידי ארתור, לכמה ישראל ביתנו שווה. כי אתה יודע, אם ארתור אומר... אם ארתור אומר, זה בטוח קורה. טוב, תשמע, מה קורה לגבי השבוע הבא? שבוע הבא יש פה, כן. יש פה תוכנית... ניקיון פסח, ניקיון פסח, אנחנו רוצים לקט. אם התגעגעתם לשלי יחימוביץ' מתוודה לישון גרס,
ואז מסתבר ש... או אם התגעגעתם לאורי אורבך, משמיץ את חגיגות יום ההולדת של נשיא המדינה וכו' וכו'. זה יהיה בשבוע הבא, לקט מהתוכניות. ובעוד שבועיים פשוט תסתדרו בצורה כלשהי. ואנחנו נהיה כאן בעוד שלושה שבועות. עם עוד סרטונים של בנט. שיהיה חג שמח. ביי ביי, להתראות.